בדרך כלל כשאנחנו הולכים ברחוב ורואים קבצן, רואים שמישהו מתחנן לכסף, מוציא את היד שלו, אז באותה שנייה אני נמצא פה והוא פה, אני משפיע והוא מקבל. אבל בפנימיוס לפעמים ההפך הוא הנכון. כי לפעמים הבן אדם שמתחנן, הוא לא מתחנן שתביא לו משהו, הוא מתחנן שתיקח ממני את ההזדמנות לעשות משהו עמוק ונשגב. למה הכוונה? מסופר על הבן של רבי ישראל מריז'ינה, סדיגי הרבה הראשון, שיום בוקר אחד ניגש אליו קבצן, אחד מחסידיו, שהיה זקוק להלוואה של 200 רובל. והוא בא לרבי וביקש, אמר רבי קדוש, אני חייב, אם רבי יכול להלוות לי 200 רובל. והרבי הסתכל לו בעיניים ואמר לו, איך ידעת? והחסיד אמר, איך ידעתי שמה? והרבי אמר, איך ידעת שבדיוק לזה התפללתי הבוקר? התחננתי בפני בורא עולם, אנא תיתן לי הזדמנות לתת למישהו משהו. ואתה באת לפה ויצרת בשבילי הזדמנות לעשות משהו שאני כל כך רוצה. אוי, יהי רצון שנזכה, שנדע, שנהיה רגישים מספיק לדעת בדיוק מתי, מי באמת המשפיע ומי באמת המקבל.